רסיסים של טל, כתבה ריקי זקן. רסיסים של טל על הטלטל. רסיסים של טל על קצה אפו של פרח. על עלי רענן, רסיסים של טל. וזוהי שעה נפלאה לסיפור, הסתיו בארצנו עבר לגור. אמא, קחי אותי אל השדה היפה, יחד בנחלי אלי נצפה. אמא, הביטי, צמח החצב, רסיסים של טל יש לו על הגב. זוהי שעה נפלאה, שעתו של הסתיו.